אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. במשך השנים, ההרגשה הזאת של חברה מגויסת עברה קצת מהעולם, והיום האנשים יותר שואלים מה אני יכול להרוויח מהמדינה, מה אני יכול, איך המדינה יכולה לשרת אותי. ואז פעם כל אחד שירת מאוד את המדינה. זה לא רק הקיבוץ, זה גם בכלל כל הדור השתנה. כי גם במושבים וגם בערים וגם במושבות, הקמת המדינה נראתה איזה מין חלום כזה גדול. עכשיו, מה אומר מגש הכסף? שהדור הצעירים שיצאו להילחם ושיצאו לעבוד ושיצאו להעלות עולים לארץ, הם בעצם הקריבו את החיים שלהם למען הקמת המדינה, כדי שתקום מדינה. איך ביליתם בחופשות? אתם לא תאמינו. לא בילינו. בחופשות עבדתם. אנחנו ילדים בגילכם היינו יוצאים כל יום 4 שעות עבודה בחופש, יוצאים לעבוד. שילמו לכם? בעצם כן, בעצם שילמו לנו, כי היינו שותפים. כשאכלנו בחדר אוכל זה נקרא ששילמו לנו, כשחיפשו לנו את הבגדים זה נקרא ששילמו לנו. כשישנו בבית ילדים, הקימו לנו בית ילדים, והיו שם משחקים, והקימו מגרש כדורסל, והקימו בריכת שחייה, וחולדה הייתה די מוקדם, בריכת שחייה. אמנם אותה בריכה שקיימת היום, והיא כבר ישנה מאוד, אבל כן, כן, בעצם אפשר להגיד ששילמו לנו, אבל לא בכסף. באיזה משחקים שיחקתם? הנה, אמרתי לכם, סטנגה, גולות, הרבה מאוד גולות שיחקתם. היינו קולעים מ5 מטר. היינו יוצאים מפה, הולכים 3 ימים ברגל, 1.5 ימים ברגל עד ירושלים, ישנים ביום הראשון בצורה, ביום השני בצובה, אחר כך עושים 2 ימים סמינר בירושלים, גומרים בטקס גדול ויפה מול הכנסת. חדר האוכל היה פעיל כמובן, האוכל היה די... לא, האוכל לא היה מגוון. כל בוקר היה אותו אוכל בדיוק. אבל, היה ביצה, יכולת לבחור ביצה קשה או ביצה רכה. היה גבינה לבנה, היה זיתים, היה ירקות תמיד מירקות העונה, עוד 2 או 3 ירקות, יכולת, תמיד אפשר היה לעשות סלט, היה לחם,
היה מרגרינה, והיה קפה יותר. כל בוקר אותו דבר בדיוק. אבל לדעתי זה די מגוון. לא? זה כן. לא היו מקררים בחולדה, לא היו מקררים אישיים, אפילו במטבח לא היה מקרר. פה זה היה בית קירור שהיו מביאים את החלב, את הביצים, את הירקות והפירות, ובחלון הזה שנשאר עוד מבית הקירור היו מנסים להתפלח פנימה. זה היה אחד מהתעסוקות של כל הגילאים, כל אחד בתורו. היינו מנסים לדוק בקבוקי שתייה, כל מיני פטנטים. זה היה המקום היחיד שאפשר בו היה להשיג מיץ, בקבוק מיץ ודברים מהסוג הזה. חולדה היא 7 קילומטר מהגבול, הגבול הוא באזור לטרון. וחוליה של מחבלים, שאז קראו להם פידאיונים, הגיעה לחולדה והחליטה לעשות פה פיגוע. על יד הבית הגדול היה עמוד חשמל, הם הבינו שזה עמוד חשמל מרכזי, והם שמו מטען, הפעילו אותו וירדו לכיוון למטה, לכיוון ההרחבה. המטען התפוצץ, אף אחד לא הבין שזה מטען, זה סיפור אמיתי, אבל החשמל קבע בכל המשק. הם ירדו למטה לאחד הבתים והחליטו לשים עוד מטען מתחת לאחד הבתים. שם גרה המורה שלנו, והיא שמעה לחשושים, היא הבינה שפה משהו קורה, והיא נעמדה במקום בתוך הבית, והם פיצצו גם את היסוד של הבית הזה, והסתלקו. עכשיו, לקח זמן להבין שהייתה פה חוליית מחבלים. מה קרה לאישה בבית? לא קרה כלום, למרבה המזל. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפתחות. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה I got a feeling
that tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night, that tonight's gonna be a good night. בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים, נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים, בגן העדן של ילדות אשר היה בורח. בן 12 כבר הייתי טרקטוריסט מדופלם, ובן 12 כבר נהג על מסעית גם. היה לך רישיון? לא היה רישיון, אז היו הבריטים. דרגה בהזקה היה תפקיד שקראו לו צופי אוויר. וחולדה שלחה אחד לקורס לצופי אוויר, אבל האחד הזה היה מגמגם. ואז הופיע, כשהם הלכו, הופיע מטוס. אז הוא שואל אותו, הבן שואל את האבא, תגיד לי, איזה מטוס זה? אז הוא אומר, די עבר כבר. זה היה צופי אוויר שקיבוץ חולדה שלחה לזה. ובערב, אחרי ארוחת ערב, אני צריך לשבת ולעשות סידור עבודה. לעשות עיתונאי. באה אליי אחת החברות, והיא אומרת לי, תשמע, אני מחר, אני חולה. אז אני אומר לה, זה לא בא בחשבון. אז טוב, אז מחרתיי, היא אומרת לי. חוויה שנייה, קשה מאוד, שהייתה גם כן בגיל הזה, בתקופת מלחמת השחרור, אני קורא לה חוויית לטרון. לטרון הייתה הפקק שחסם את הדרך לירושלים. ונעשו 4 ניסיונות לכבוש את לטרון, וכולם נכשלו. כל הפצועים, ההרוגים, מלטרון הגיעו לחולדה כנקודת איסוף ראשונה. וזה היה מחזה נוראי, כילדים ראינו את הכל, את כל המחים, ואת הצעקות, ואת הדם, ומה שאתם רק רוצים. וזאת חוויה בלתי נשכחת. בלתי נשכחת.
עכשיו, אני אחבר את זה עם מצב הרבה יותר מאוחר במלחמת ששת הימים. תוך כדי תנועה, מגיעה פקודה ממטה המרכזי בפיקוד מרכז, אתם הולכים לכבוש את לטרון. תשמע, כשאני שמעתי את זה, מה אני אגיד לכם? אורי נהיה חידודים. היום אני אורח בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק ממנו, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום, אני הולך ואת איתי, והם כולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום.